טוב, אז... שמעתי בוגיית מעקב כדי לאתר את הכישוף האבוד של דעת המחפש. הוא עוד בסדר. אני מוכנה לעלות אותו למערכת שלך, אבל אני חושבת שזה טוב, אז שלום, אני תומר גרינבום. השיא שלי בספידסטוקס הוא 6 שניות, השיא ארצי הוא 5 שניות, ושיא עולמי הוא 4 שניות. אני לומד את אלה שלא יודעים לשחק ספידסטוקס, כל מיני שיטות, ואת אלה, וגם את אלה שיודעים, גם כל מיני שיטות. כן, אז נתחיל. בשבילך. אוקיי, סליחה שאתה אותי. טוב, אז אני אתחיל ללמד את אלה שלא יודעים. מתחילים בזה שבונים ככה 3, ואחרי זה בונים את 6. לוקחים ככה, זה מתחיל ככה, אתה לוקח 3 כוסות, בונה ככה, אוקיי? ככה מתחילים, בונים. טוב, אז אני מקווה שנהנתם, אז ביי, אני מקווה שאהבתם את הסרטון שלי, ושיהיה הרבה לייקים. אם יהיה יותר מ5 לייקים אני אעשה עוד פרקים. טוב, תודה, ביי.